אנחנו חושבים שחשוב להספיק היום לשמוע גם קצת על העדויות של שוברים שתיקה. יולי נובק, שלום. שלום, גיא. מנכ"לית שוברים שתיקה, אתם מפרסמים היום ניתוח של עדויות שאספתם אחרי המלחמה. בכמה עדויות מדובר? אנחנו שוחחנו עם כ-70 קצינים וחיילים. זה כולל את חזן שהתחזה? לא כולל את חזן שהתחזה. אוקיי. לא, העדויות שלנו כולם עוברות תהליך בדיקה מאוד מאוד מדוקדק. חזן, איך לומר, אפילו לא התקרב לדלת שלנו. כמה, סתם מעניין להבין, כמה השבעים, מתוך השבעים האלה, כמה היו בהתחלה, לפני הסינון? היו יותר? טוב, אני ממש מעדיפה לא להיכנס, כי זה, למספרים האלה זה גם פחות רלוונטי. אנחנו היום מפרסמים עדויות של, של 70 חבר'ה, ואני חושבת שאם קוראים את העדויות, אז מבינים שזה, שהתמונה שאנחנו שומעים מהם היא מספיק רחבה. אנחנו דיברנו עם חבר'ה כמעט מכל היחידות שהשתתפו במבצע, כוחות ים, אוויר, יבשה, גופי השליטה. מצוין. אני לא יודעת אם הספקת לקרוא, אבל... אז הספקתי לקרוא ולעבור במהירות כדי להתכונן קצת לשיחה. אני רוצה להשמיע קטע שאתם העברתם לנו, של עדות, קטע מעדות, ואחר כך את תסביר מה אנחנו שומעים, יולי, מיד. הנה. כשכנסה לבית זה ממש נכנסים כוח אש מאוד גדול, כדי לדאוג שבאמת אין אף אחד חי בבית או נשאר חי, ואחר מכן מוודאים שהכל נשאר נקי, סטרילי כביכול, מאנשים ומחומרי נפץ או ציוד לחימה. הבתים מסביב הכל היה פשוט מאוד חורים. כל הבתים מחוררים, הבית אחד שרוף, לעשן, מטעים רוסים, בעצם אתה רואה כאילו התחלה של הרס מאוד גדול. כל בית במרחב שאתה רואה שזה בית עם פגז, בית בוער מסביב. ומהשלב הזה בעצם התחלנו את הפעילות התקפית שלנו. אז השריון גם יורים כל הזמן, כי בעצם יורים על כל הבתים מסביב. אני לא יודע בדיוק מתי הפקודה, אבל נראה שבעצם כל בית נתפס כתור איום. לכן כל בית צריך לראות כדי, לפחות פגז, לוודא שאין שם אף אחד. והשריון בעצם ירוך סתרבה, כל הביתים מסביב שאתה מסתכל על הנוף, קצת נראו כמו בינה שוויצרית עם המון חורים בתוכם. כוח אש גדול. אני חושב שזה פחות או יותר הדברים שאתם מאוד מבליטים מהעדויות, כי זה מה שהתרשמתם שפשוט פעלו בכוח. פעלו בכוח, זה נכון, אני מניחה שכל לחימה, אתה יודע, זה common sense, הם מפעילים הרבה מאוד כוח. אנחנו מדברים פה על משהו יותר מזה, ובעדות שהשמעת אפשר, אני חושבת גם אפשר להבין את זה. בעצם החיילים שהגיעו אלינו, שהגיעו לדבר, החיילים והקצינים, הם חזרו משם עם תחושות מאוד מאוד קשות. הסיפור ששמענו פה על כניסה לבית ועל איך נכנסים לבתים הוא רק דוגמה אחת. בעצם להנחיות להוראות שקיבלו החיילים. החייל פה מספר על זה הוא לא היה משוכנע, אגב, הוא לא היה משוכנע אפילו לגבי ההוראות. נכון, אבל תשמע, אם אנחנו שומעים את אותם סיפורים מגבעתי ומהנחל ומגולני ומחטיבה 7 ומכל בעצם כל החטיבות שהיו במבצע, אז או שכל המח"טים החליטו על דעת עצמם, או שהיה פה עניין של מדיניות. ומה שהוא מספר, שוב, אם נחזור לזה, זה בעצם על ירי מקדים של פגזים לפני הכניסה לבית. אולי חשוב להגיד, הכוחות הקרקעיים שנכנסו לרצועה, טרם הכניסה הבהירו להם שאין אזרחים בשכונות שהם עומדים להיכנס אליהם. כן. שכל מי שנמצא בשכונות האלה, ואנחנו מדברים על מאות אלפי פלסטינים שחיים שם, כל מי שנמצא, כל מי שנשאר שם, הוא מבחינתם מחבל, הוא מבחינתם איום. אנחנו שמענו על הוראות פתיחה באש, מעבר למה שמענו פה בעדות, שמענו על הוראות פתיחה באש שאומרות בדיוק את זה. שוב, מכל הגזרות, מכל החטיבות, אתם רואים מישהו, יורים בו. אם מישהו לא נראה חף מפשע באופן מיוחד, יורים בו. כל מי שמעל 1.40 מטר, יורים בו. זה העדינים יותר. זה ה-state of mind שאיתו בעצם הכוחות נכנסים. הבעיה עם העניין הזה, וזה משהו שלא שמענו בעדות הזאת, אבל אנחנו שומעים בעדויות אחרות, זה שהחבר'ה נכנסים פנימה, ווואלה, הם כן רואים אנשים. אנחנו שומעים על סיפור אחד שהם נכנסים לתוך בית בצפון רצועת עזה, הכוחות נכנסים לבית ומוצאים שם 30 אנשים. סיפורים אחרים שהם רואים משפחות שלמות, שהם רואים ילדים. עכשיו זה, אתה יודע, הם לא מפגרים.
הם מבינים שמשהו פה היה לו בסדר, ובמובן הזה אין לנו דרך אחרת להגיד את זה, חוץ מזה שהפיקוד העליון, מי שהחליט לתת להם את ההוראות האלה, פשוט שיקר להם. אני שומע פשוט שהצבא אומר, אנחנו חוקרים את עצמנו, יש לנו 500 חקירות פתוחות, או משהו כזה, מאות חקירות. איך זה עומד מול העדויות האלה? תשמע, אני רוצה להגיד שני דברים. אני ראיתי את התגובות של צה"ל. בניגוד למה שנאמר שם, חשוב לי להגיד משהו אחד, ואז אני אענה לשאלה. אנחנו נטען שמה שאנחנו לא פנינו ולא רצינו להעביר את החומרים, אנחנו פנינו לרמטכ"ל, אני שלחתי באופן אישי מכתב לרמטכ"ל לפני חודש וחצי, בו הצענו לו להיפגש, והבנו נכונות גם להעביר את החומרים, לא כתחליף להצגה של החומרים לציבור. בסוף אנחנו עובדים בשביל הציבור, בשביל הציבור הישראלי ובשביל החיילים שבאו לדבר איתנו וביקשו שנשמיע את, את הסיפורים שלהם החוצה. הרמטכ"ל צה"ל סרב להיפגש איתנו, אנחנו מצרים על כך, אבל שוב, אנחנו יוצאים עם זה החוצה. היום האמת היא, שמעתי עכשיו שהרמטכ"ל לשעבר, בני גנץ, שהיה הרמטכ"ל בזמן צוק איתן, אמר בכנס שהוא היה היום, שבפעם הבאה עזה תספוג מכה עוד יותר קשה, ובאימות הבא מה שקרה בעזה יהיה עוד יותר גרוע. אני חושב שהוא התכוון שאנחנו נספוג יותר. לא, אבל אני מצטטת. כן. עזה תספוג מכה קשה יותר באימות הבא מול ישראל. בפעם הבאה זה יהיה אף גרוע יותר. אז אני אומרת, מהבחינה הזאת זה עניין אחד של תגובת הרמטכ"ל. לגבי הסיפור של החקירות וטל חוקר, אני חייבת להגיד שממה שאנחנו יודעים, ואנחנו כבר ארגון קיים 10 שנים, ופרסמנו אלפי עדויות עד היום, תשמע, זה בעיניי זה אפילו מעליב. אנחנו יודעים הצהל חוקר, השבוע פורסם ש3 חיילים עומדים לעמוד לדין על ביזה. אנחנו לא מדברים פה על פעולות של חייל בודד, אנחנו מדברים על הוראות מערכתיות רחבות, כשיורים, כשנותנים הוראות. זה הרבה יותר קשה לחקור. בוודאי, בוודאי. ירי ארטילרי, ירי סטטיסטי בעצם. כל מדיניות הפעלת האש של צהל היא דבר שנסגר בתוך צהל, לא היה בכלל דיון ציבורי בהקשר הזה. אולי עכשיו אנחנו נצליח, אני מקווה שנצליח בימים הקרובים, אחרי שגם ההפגנה פה עוד ככה נסיים את הטיפול בזה, כי צריך להמשיך גם בזה, אבל באמת אולי נצליח כן לקבל מישהו רציני שגם יתמודד עם הטענות שאתם מעלים. אני נסתפק בזה, פשוט יש לנו עוד להספיק דברים אחרים, אבל תודה רבה. תודה, גיא. יום טוב. כל טוב.